יש הרבה בחורים, סליחה שאני מגדיר את זה ככה, אבל זה האמת, שאני קורא להם, הם יושבים על הגדר. הם יושבים כאילו בין פה לבין פה, כאילו בין שני העולמות. הם מגיעים לשיעורי תורה, מצד שני, הם לא מוותרים על העולם הזה. מה הסיבה האמיתית של בחור שהוא יושב על הגדר? הוא אומר, רגע, אם אני מתקדם לבורא עולם, אני מפסיד הנאות, שלא נפרט מים. ואם אני באמת רוצה להתקרב עד הסוף, באיזשהו מקום, אני מפסיד או לא מפסיד? אני מפסיד! וזו הנקודה שמה גורמת לו? להישאר בחוץ. אמר פעם אחד התלמידים של הרב זמיר כהן שהגיע לישיבה, הוא היה טבח, שף, לא יודע מה הוא היה. אמר לו, הרב, אתה בישיבה כבר תקופה ארוכה. איך אתה מסכם? אמר לו, תדע לך, הרב, אין הבדל בין להיות אדם לא שומר תורה ומצוות, לאדם שומר תורה ומצוות בהנאה. אמר לו, הרב, אבל כן, אבל עכשיו כן חסר לך הנאות. אמר לו, לא. אמר לו, להיות אדם עובד השם, מקיים מצוות, זה להחליף הנאות גשמיות בהנאות רוחניות. ואני אחדד את זה יותר, הנאות זולות ונגמרות מהר, ולצערי אפילו מאכזבות אותך, להנאות רוחניות שגורמות לך שמחה, ואפילו סיפוק, ואפילו עושר, ולא להיות. כולנו מאוכזבים. כולנו בני אדם שבנויים מאכזבות. רק יש אכזבות שאתה לא עושה דבר כי אתה שומר תורה ומצוות וקשה לך, ואתה מתגבר, אבל אחרי האכזבה יש לך תחושה טובה, ויש דבר שעשית כי מאוד בא לך, כי זה משך אותך, ובסוף איך אתה יוצא בתוך הלב שלך? רקני הכי מאוכזב שיש בעולם. שמחה מגיעה רק על ידי סיפוק. סיפוק זה רק על ידי דברים רוחניים. אמר פה מתן בהגדרה יפה, שמגדירים את זה כבר גדולי הדורות בדור הקודם, הנאה מתמשכת היא רק הנאה רוחנית. חפשו לי הנאה גשמית מתמשכת, תן לכם מה שאתם רוצים. אין. תנו לי הנאה גשמית רגילה שמתמשכת למשך זמן. אוכל, אתה שבע, מכל דבר בסוף אתה מגיע לשובע. אי אפשר להגיע להכל. חז"ל אמרו, אין אדם מת וחצי, אפילו לא חצי, תאוותו בידו. לא משנה כמה יהיה לך, תהיה מיליארדר ותהנה, לא תגיע לחצי, כי תמיד בתוך הלב אתה תרגיש, הייתי יכול לקבל יותר.